אתם מחזיקים מתנחלות צוררות ששתו יותר מדי? שמש! שלום! מאמינה! מה, מה את עושה פה? סתם, אני פעילה של מחסום וואץ', לא שמע? סתם, אבא, זאת בדיחה, נו, היא לא. את לא. יו, אני לא מאמינה, באת לבד, משוגעת! נראה לך שקרצייה תיתן לי לבוא לבד? קצת פחדה שירו בנו וזה, אבל היא מצאת את הרון שאת לא מבינה. מה היא צועקת? יא אלוהים, תוריד! עצבים, איזו מדינה. פלא שיש אינטיפאדה? מה קורה, יא חביבתי? יו, מטורפת. חמוד. אותי, חבא שלך. כן. היי! תגעגעים עלייך, ילדוסית בוגדנית. תגידי, נשמה, לא קראת שכתוב בעשרת הדברות לתבריז? איפה את? אני פשוט בהלן שאתן פה. מה, אין חזרה או משהו? איזה חזרה, חזרה. שוקי אתמול ראה ג'וק, קפץ על טל, כמעט מערך אותו, את לא מאמינה. הם עושים שם הדברה, אין חזרות. דווקא שקט פה, נעים כזה. מין שלווה מדברית כזאת עם אפקטים. די, נו. בלי פוליטיקה עכשיו, טוב. ככה כל הזמן? רגע, אני מביאה נשנושים. תביא, תביא. ננשנש משהו. ברגע, אלוהים. אחי. אחי, תודה, כפרה. יואו. געגעתי לך. אנחנו. תמר, נו, בדיוק בגלל זה באנו. די, את חייבת לחזור, אני לא יכולה, אני לא עומדת בזה, להיות איתה יותר לבד, אני לא יכולה. לא, זה באמת קשה. את חייבת לחזור. לא, קשה איתך, אבל לך על הזמן. והנחירות, תמר, זה לא נגמר הסיפור הזה, זה רק מחמיר, היא לא מטפלת בזה. איי! מפקרת.